המחירים פה של הטיולים יקרים מאוד. כן. רגע. ולהוריד, להשאיר את הטיולים. רבותיי, בכל טיול שהיה, המועדון הזה לא מילא אוטובוס. מלא אוטובוס. מועדון אחר. הטיולים שהם עושים, למה לא מתמלא הם יקרים? מה? זה מעניין שתשמע אותו. הטיולים שהוא אמר לא מתמלא. יקר מאוד, יקר מאוד. יקר, בדיוק. איפה יקר? הטיולים. כן. הטיולים יקרים, בשביל זה לא... מה לגבי? איזה הרצאות? איזה הרצאות? יש לכם 6 הרצאות. זה נשאר, אבל הוא לא רוצה את העובדת. הבנו. זה לא לשאול. בבקשה, לא רוצה את מלי. אני לא מקבל איומים. אני הייתי מפקד גדוד בצבא, ואני לא מפחד מאיומים. סליחה, מר לנדאו. מר לנדאו זה קשישים, זה לא גדוד בצבא וזה לא אויב. אבל לא לאיים. זה לא מאיימים. היא מאיימת שהיא לא תבוא אם לא תהיה פה מלי, זה היא לא מאיים? טובה. נכון, הם רוצים את מלי. מה הבעיה שלך עם מלי? אין לי בעיה עם מלי. אז למה אתם זורקים אותה? אין אולטימטום. מה זה אין אולטימטום? אין אולטימטום. מר לנדאו, אתה נבחר ציבור? גברת, אתה נבחר ציבור? אני נבחר ציבור. אז למה אתה לא מקשיב לציבור? אני מקשיב לציבור, אבל אני עושה בכל יכולתי. אם מלי עולה לי 1,000,000 שקל, אין לי לשלם. מלי עולה לך 1,000,000 שקל? אני אומר, אם הציבור רוצה והיא עולה לי סכום מסוים שאני לא יכול לעמוד בו, אז אני צריך לעמוד בו? רגע. אין לי את הכסף, את מוכנה להוסיף? הם מוכנים להוסיף? רגע, מלי זה הבעיה התקציבית שלכם? מלי בכלל לא בעיה בשבילי. אתם מעלים אותה כבעיה. לא, הם רוצים... אתם מעלים אותה אתם כבעיה. מפטרים אותה. מי אמר לך? אני יודעת, אני יודעת שהייתה מכתב פיטורים. אתם, כמה זמן? בחודשיים האחרונות היא הייתה פה? לא יודעת. למה? אז מה את מדברת אם את לא יודעת? רגע, תבדקי את הדברים על עומקם. הם אומרים שהייתה חולה. תבדקי את הדברים. היא הייתה חולה וזה תפקד, המקום תפקד? תשמע. המקום לא תפקד? לא היו... תסלחי לי. תסלחי לי. אבל הם באו. מי לא בא? מרצים. למה לא? פה כתוב לי, פה כתוב שחור גבי לבן, אי אפשר להתווכח עם זה. כל הרצאה שהייתה רשומה כאן, אי אפשר להתווכח עם זה. אז אל תבואו באולטימטום, זה לא... למה? אני מתנדבת. בסדר. לא הייתה חודשיים כי הייתה חולה. בחודשים האחרונים פשוט טרפדו את מלי. זאת הנקודה. לפני זה היה מגוון של חוגים והרצאות וסדנאות, מה שרק אותה. הוא מסתכל על 2 החודשים האחרונים, וזה לא משקף. יש להם יד אחת שם במילה בהדר לטרפד את מלי ולפטר אותה. נכון. זה הכל. אוקיי.